כל זמן בשנה יש לו את הבחינה שלו. יש דומם, יש צומח, יש חי, מדבר. דומם, צומח, חי, מדבר כנגד כל פעם במשך השנה. למשל מדבר יום כיפור, ראש השנה, הזמנים האלו שזה יותר דיבור, כי צריך להרבות בשיחות ותחנונים ותפילות לפני השם ברוך הוא, שיקבל את התפילות שלנו, אז צריך להרבות הרבה בדיבור. וחי, זה בשבועות שמקבלים את התורה, שזה תיקון למיטה שהייתה, של השינה שזה מיטה. וצומח זה עכשיו ט"ו בשבט, ודומם זה סוכות, שיושבים בדממה ולא יוצאים מפתח האוהל, לא יוצאים מהסוכה, יושבים בסוכה, זה דומם. לכן בט"ו בשבט ההתבוננות היא על הדיבור, על הצומח. זה זמן שבו האדם מסתכל על הצומח. סנחריב שרצה לכבוש את ירושלים, מהעזות שלו והגאווה שלו, הקדוש ברוך הוא לא נתן לו לכבוש את ירושלים. הוא חיזק את חזקיהו המלך, והוא אמר לו שאתה תראה את המפלה של סנחריב בסימן שאני אראה לך מהשמיים. מה הסימן שהיה על מפלתו של סנחריב? כתוב בישעיה פרק ל"ז, פסוק ל"ד, שם כתוב וזה לך האות. הקדוש ברוך הוא אמר, ישעיה אמר לחזקיהו נבואה. אמר לו, אני אתן לך סימן מהשמיים שאתה תראה שהמפלה של סנחריב תהיה מתי שאתה תראה את הירק, את כל היבול והשפע מתחיל לגדול ולגדול בלי שום זריעה שתהיה. יתחיל לגדול לכם היבול מחדש, זה יהיה סימן לשנה ראשונה. אחרי זה כל הספיחים של הזרעים יצמחו לבד מבלי שזרו אותם, כל מה שהיה יתחיל לצמוח, ובשנה השלישית אתם תראו נס ופלא כזה שמהר הם יגדלו, העצים והפירות הכל יגדל, וגם זה יהיה, גם לא רק שזה גדל מהר העץ, אלא גם יהיה מוכן מהר לאכילה, יהיה בשל מאוד מאוד מאוד. ופה אנחנו רואים שהסימן של הפריחה, של הצומח, זה כנגד מפלת הרשעים. זה שזה בחינת מפלת הרשעים. אז ט"ו בשבט מפילים בו את הרשעים. לכן תמיד שבת שירה שיוצא, תמיד ט"ו בשבט יוצא אז פרשת שירה. תמיד יוצא שירת הים סמוך לט"ו בשבט. כי שירת הים נאמר על מפלת הרשעים. כל פעם שאנחנו שרים לקדוש ברוך הוא, כל שירה, המשמעות שלה היא על מפלת הרשעים. כתוב על חזקיה המלך במסכת סנהדרין בדף צדיק ד' עמוד א', כתוב שביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו מלך המשיח, אבל הוא לא בחר בו לעשות אותו מלך המשיח. למה? הוא לא אמר לו שירה לשם, זה שהוא נרפא מהחולי, ועל ניצחונו של סנחריב. למה השירה, כשאדם אומר שירה לשם, אז הוא מקשר את כל הדומם, צומם, חי, מדבר, הכל הוא מעלה את זה לשורש. ועיקר זה דווקא על ידי הצומח. כי הכל זה בחינת גן עדן אחד גדול. כל הבריאה כולה זה גן עדן אחד גדול. מתי שלא מעללים את השם, ולא משבחים את השם, ולא מתבוננים בבריאה, אז למעשה נותנים קרן לרשעים, תקומה לרשעים. מתי שאדם מעלל ומשבח את השם על כל דבר, לזה הוא מפיל את הרשעים. לכן היה 10 שירות. שירה הראשונה שהייתה, זה שירה של אדם הראשון. שאמר מזמור שיר ליום השבת. זה השירה הראשונה שהייתה. ובשמות רבה, פרק כ"ג, בסוף י"א. כתוב שמה 10 שירות היו. אחד, השירה הראשונה הייתה של האדם הראשון, מזמור שיר ליום השבת. אחרי זה שירת הים. אחרי זה שירת הבאר. אחרי זה שירת האזינו. אחרי זה שירת יהושע בן נון. שירת דבורה. אחרי זה שירת חנה. שירת דוד. שיר השירים וגוג ומגוג. שירת יהושע זה מה שאומר ירך בעמק האלון. ולכן כל השירות האלו נאמרו על מפלתם של רשעים. אז מה נמצא? שמפלתם של הרשעים הייתה על ידי שירה. כי כל פעם שאמרו שירה, הפילו הרשעים. אז שירת הים היא כנגד מפלת פרעה.
נמצא שעל ידי השירה מפילים את כל הרשעים ואת כל הסטרא אחרא. מתי שלא אומרים שירה, אז אי אפשר להפיל את הרשעים. לכן חזקיה המלך איבד את המדרגה שלו להיות משיח. כתוב במעלה של שירת הים, אתם יודעים, מעלת שירת הים היא דבר שאין למעלה דבר כזה עצום ונשגב. זה להגיד שירת הים, כל יום להגיד שירת הים, כל יום ויום. כל יום ויום, אסור לוותר על שירת הים. אדם שלא אומר שירת הים, העוונות שיש עליו לא יכולים להתפוקק ממנו, רק על ידי אמירת שירת הים. בשעה שאדם אומר שירת הים, כל העוונות שלו מתפוקקים. מחזור ויטרי, תלמידו של רש"י הקדוש, בסימן רס"ה הוא כותב שהוא אומר שחובה עלינו לומר שירת הים בכל יום ויום. ככה הוא כותב שחובה עלינו לאומרה את שירת הים בכל יום ויום. כולם צריכים להגיד שירת הים כל יום ויום, לא לפספס שום יום משירת הים. כי מעלת שירת הים היא הדבר הכי גדול לרווקים, היא הדבר הכי גדול לפרנסה, היא הדבר הכי גדול שיש בעולם, זה קריאת ים סוף. כשאנחנו אומרים את קריאת ים סוף, אז אנחנו מתחברים להשם ברוך הוא, אנחנו זוכים להיות בעלי אמונה. זוהר בשלח בדף נ"ד עמוד א', רבי שמעון בר יוחאי אומר, שער לא נאמר אלא ישיר אותו לעתיד לבוא, שכל מי שיאמר שירת הים בכל יום יזכה לשיר אותו לעתיד לבוא לפני הקדוש ברוך הוא את שירת הים. וזו תרומה דף קל"ב עמוד א', רבי שמעון בר יוחאי אומר שכל דיבור ודיבור שאנחנו אומרים שירת הים, הקדוש ברוך הוא לוקח את הדיבור הזה והוא עושה את זה מהשמיים, כל תיבה ותיבה של שירת הים הוא עושה מזה כתר של שמות הקודש הנוראים, והקדוש ברוך הוא מתהדר ומתלבש בכתר הזה של שירת הים, ולעתיד לבוא ייתן את זה למלך המשיח, את הכתר הזה מכל השירת הים שאמרו פעם בעולם עם ישראל. וכל מי שאומר שירת הים בכל יום יזכה לראות את מלך המשיח עטור בכלי זנו בביאת המשיח. כל מי שאומר שירת הים. שירת הים יש נחת מאוד מאוד גדול לקדוש ברוך הוא. למה? זה שידוד מערכות הטבע שהקדוש ברוך הוא רצה. אפילו פרעה הרשע, פרקי דרבי אליעזר פרק מ"ב, אומר שפרעה אמר שירה לקדוש ברוך הוא בלשון מצרית. אמר שירה לקדוש ברוך הוא. התחיל להלל את הקדוש ברוך הוא, כל כך הלל גדול מאוד, הלל גדול ונורא, הלל את הקדוש ברוך הוא, שיבח אותו. אם פרעה אמר שירה ואתה לא אומר שירה, איך אתה יכול לא להגיד שירה לשם כל יום? אז ט"ו בשבט זה להגיד שירה, זה לזמר, זה לרנן, כל דבר שרק אפשר בעולם, לרנן ולשבח לאדון השמיים והארץ. כל דבר ודבר. בכל דבר שאוכלים, בכל דבר ששותים, בכל דבר שאדם מתבונן, חייב להלל ולשבח לאדון השמיים והארץ. מתי שלא מהללים ומשבחים להשם, אז כל הדינים שיש בעולם, כל הצרות, כל הדברים, כל הזמן צריך לשיר לשם, לשיר לפניו ולהודות לפניו על השירה. ובפרט הדבר הזה של שירת הים, יתחזק בו גם כל הרווקים וכל הרווקות, כל האנשים שצריכים פרנסה, ולכוון בו באמירה שלו טוב טוב טוב. טוב טוב לכוון באמירה שלו. למה? גם כתוב שכל מי שאומר שירת הים, נמחלים לו כל העוונות שלו. כל העוונותיו נמחלים לו. יש בזה מראה מקומות בכמה דברים. כתוב את זה דברים יפים מעניינים. במדרש שוחר אותו פרק י"ח, ילקוט שמעוני פרשת בשלח בסימן רנ"ד, רמז רנ"ד, ספר חרדים פרק ע"ג. גם כתוב ציפורן שמיר למרן החידה בסימן ב' עוד כ"ד. גם זה כתוב שם. זה המראה מקומות שמדבר על המעלה הזאת שנמחלים כל עוונותיו של אדם שאומר שירת הים. ומי שלא אומר שירת הים, האדם הזה נושא עוון. כל העוון הזה הולך איתו לכל מקום שהוא הולך, והוא לא מבין איך הוא לא מתנתק משום רע. כי הרע זה רודף אותו והולך אותו ואוכל לו את העצמות, בגלל החטאים שלו והעוונות שלו. שהוא לא פותח שירה ואומר לשם שירה. רבי אור מיסטרליס, כשרף זכותו יגן עלינו, שהיה כזה עצום, כזה אמרי קודש, גאון הקדוש, שהיה עצום, היה מתפלל תפילת ערבית, מהתפילה עד נשאר בבית כנסת עד שחרית, היו מוצאים אותו, שהוא היה עוד ילד קטן,
המתפלל. הוא היה לו מנהג כל פעם בשירת הים עם התלמידים ללכת, להבשיל את השרוולים של המכנסיים ולהרגיש את המים שיהיו הולכים מסביבם ככה. עד כדי כך שהם היו בתוך קריאת ים סוף, ככה ממש הרגישו את המעלה. לכן הוא היה אומר את זה בעמידה. קצות השולחן, רבי חיים נאה בספרו קצות השולחן בסימן פ"ד, כתב גם צריך להגיד שירת הים בעמידה, שחשוב להגיד שירת הים בעמידה. הוא הביא מקור לזה מעניין, בזוהר לך לך, הבאתי את זה בתפילה שלי, בתפילה לקבר דוד המלך, זוהר לך לך דף פ"ב עמוד ב', שדוד המלך היה קם כל לילה בחצות והיה עוסק בשירות ותשבחות. אז הזוהר הקדוש אומר ששירה ותשבחה קמי קודשא בריחו צריך להגיד אותם בעמידה. אז אי אפשר להגיד את זה בישיבה. אז משמע שדוד המלך אמר אותם בעמידה, ומפה הוא למד מזה שצריך להגיד את שירת הים, להגיד את זה בעמידה. וגם מביא במסכת סוטה בדף כ"ז עמוד ב' על משה רבנו שאמר את ההלל, את השירה, אז עם ישראל אמרו את זה כמו הלל, מילה אחרי מילה. משה רבנו אומר, והם אומרים, אז אומר שזה מדין עמידה, אז הוא למד את זה משם. מפה למדים שצריך להגיד את זה בעמידה. פה לא אומרים את בעמידה, אבל אדם שהוא מתפלל, אומר את זה באמצע היום, והוא רוצה להגיד את זה לישועה, תגיד את זה בעמידה. פתח סידור, תגיד שירת הים, תתבונן, תיבה, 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 תזדעזע ממה שאתה אומר, מהמילים שאתה אומר.